אוקיי. אז עכשיו אנחנו רוצים לדבר על מה זה לכפול וקטור בסקלר. תזכרו, סקלר זה מספר. אז אני רוצה להגיד מה זה 3 פעמים וקטור, מה זה 2 פעמים וקטור. ובעקבות זה יהיה המושג של נרמול וקטור, שזה תכף נגיע. אז אני רוצה להתחיל מדוגמה. הנה דוגמה. אז נגיד שיש לי וקטור A, הנה הוקטור A. כשאתם מעתיקים את זה למחברת, תציירו אותם קצרים, כי אני הולך להכפיל אותם, אז צריך לאפשר להם להתארך. אז נגיד שזה הוקטור A, ונגיד שמשהו פה זה איזשהו וקטור B. הנה. ואני רוצה להגיד לכם מה זה 3 פעמים A פחות פעמיים B. אז מה זה 3 פעמים A? 3 פעמים A זה לקחת את A ולצייר אותו כאורכו 3 פעמים באותו כיוון. אז הנה, 3 פעמים A, אני לצורך המחשה אצייר את זה באופן מקוטע שאפשר יהיה להבין. אז הנה A פעם אחת, הנה A פעם שנייה, והנה A פעם שלישית. זה 3 פעמים A. זה וקטור באורך כל הסיפור הזה, שהוא פשוט מורכב משלוש פעמים האורך של A. אז זה 3 פעמים A. אם זה הוקטור B, אז מי זה הוקטור מינוס B? זה וקטור בכיוון ההפוך ל-B, במגמה ההפוכה ובאותו אורך. אז זה ראינו בקליפ הקודם, אני מנסה לעשות את זה אותו דבר. אז זה מינוס B, ולמשל הדבר הזה, זה מינוס פעמיים B. מינוס פעמיים B, לכפול את B בסקלר מינוס 2, זה לקחת וקטור באורך פעמיים B, רק במגמה ההפוכה. אז זה 3A, זה מינוס 2B, ובאותה הזדמנות גם נעשה חזרה על איך מחברים, או איך מחסרים במקרה הזה. אז הדבר הזה שסוגר את זה ל... משולש, זה הוקטור 3A פחות 2B. האם ברור מה שעשינו? האם זה מובן? אוקיי? 3A זה 1, 2, 3A, B או מינוס B זה, מינוס 2B זה במגמה ההפוכה לקחת פעמיים את B, וחיבור וחיסור אנחנו כבר מכירים. אז עכשיו אני הולך לכתוב את כל הדברים האלה, להגדיר את זה, זה היה רק דוגמה, והנה זה בא. אז הגדרת סקלר כפול וקטור, או כפל וקטור בסקלר. אז יהי A וקטור, ויהי M, ה-M הזה יצא קצת מרוך, יהי M, סקלר. ההבדל הוא כמובן של-A יושב חץ, ככה מזהים שהוא וקטור, ו-M הוא סתם M, מספר. אין לו חץ. אז אני רוצה להגיד עכשיו מה זה M כפול A. אז אם M הוא 0, אז אני מגדיר 0A, הסקלר 0 כפול הוקטור A, זה הולך להיות וקטור האפס. זה לקחת אפס פעמים את הוקטור A, זה וקטור האפס. תשימו לב, העיגול הזה והעיגול הזה, זה שתי חיות שונות לגמרי. בגן החיות המתמטית, הם גרים בכלובים שונים. זה הסקלר אפס, המספר אפס, וזה הוקטור אפס. זוכרים אותו? זה וקטור שאין לו כיוון ואורכו אפס. אוקיי. שאלה? אוקיי. אם M חיובי, אם M חיובי, אז M פעמים A הוא וקטור באותו כיוון כמו A, בכיוון A, ועם אורך, נגיד 3A, האורך שלו הוא 3 פעמים האורך של A, אז עם אורך M פעמים האורך של A. זוכרים? אורך של וקטור, אנחנו שמים כמו ערך מוחלט כזה. אז מה שכתוב פה שאם M הוא חיובי, תחשבו 3, 3 פעמים A, זה וקטור באותו כיוון כמו A, עם אורך 3 פעמים האורך של A.
3A, תסתכלו כאן רגע בבקשה, 3A, זה וקטור באותו כיוון כמו A, אותו כיוון כמו A, אבל אורך פי 3, 3 פעמים האורך של A. בסדר? אוקיי. חזרה להגדרה, נותר לנו לטפל במקרה ש-M שלילי. מה עשינו במקרה ש-M שלילי בדוגמה? בואו שוב נקפץ חזרה ללוח הקודם, נסתכל בדוגמה. אם זה היה הוקטור B, מה זה מינוס פעמיים B? מה זה מינוס 2B? זה וקטור באורך פעמיים האורך של B, אבל לא בכיוון של B, אלא בכיוון ההפוך. אוקיי? אז מינוס 2B זה וקטור באורך פעמיים B, במגמה ההפוכה. זה מה שאני הולך לכתוב בהגדרה. אם M קטן מ-0, אז M A הוא וקטור בכיוון ההפוך ל-A, במגמה ההפוכה, וקטור בכיוון ההפוך ל-A, ועם אורך, אם ה-M הזה הוא מינוס 2, אני רוצה להגיד שהאורך הוא פעמיים האורך של A. אז אני צריך שם ערך מוחלט. ערך מוחלט M, אורך A. תשימו לב, גם פה, אז אם M הוא מינוס 2, פה כתוב 2, ואורך A. תשימו לב שיש פה סימון שמשמש אותנו בשני ההקשרים. כלומר, זה ערך מוחלט של מספר, פה, ופה זה אורך של וקטור, אוקיי? ואני יכול, זה כבר מוגדר המכפלה הזאת, כי זה, שניהם זה מספרים. אורך של וקטור הוא מספר, הוא סקלר, אוקיי? ברור מה אמרתי? עוד פעם, M הוא מספר, ופה כתוב ערך מוחלט של המספר הזה, אז אם M הוא שלילי, למשל מינוס 2, הערך המוחלט שלו זה 2. אורך של וקטור, שהתהדר באותו סימון כמו ערך מוחלט של מספר, אבל אורך של וקטור הוא גם מספר, זה האורך שלו, זה שוב סקלר. אז פה כתוב מכפלה של שני סקלרים. בסדר? אוקיי. אז זה ההגדרה של סקלר כפול וקטור. זה נראה אולי קצת מסובך, אבל אם תסתכלו בדוגמה, זה פשוט מה שכתוב שם, זה בדיוק מה שעשינו שם. אוקיי. עוד איזשהו מושג שאני רוצה להכניס פה. אם לשני וקטורים יש אותו כיוון, אז הם נקראים, לאו דווקא אותו אורך, רק אותו כיוון, אז הם נקראים וקטורים, מילה מפוצצת בלועזית, קולינארים. לינארי בא מהמילה ישר, קו זה, זה אותו דבר, שהלינאריות משותפת להם, ולמה? מאיפה באה המילה הזאת? מה זה אומר שיש להם אותו כיוון? שכאילו אפשר לצייר אותם בעצם לאורך אותו ישר, רק הם לא בהכרח באותו אורך. אז אולי נכתוב בסוגריים, כי הם, אז זה עכשיו לא מינוח מדויק, אז זה רק אינטואיציה, אז אני כותב את זה במרכאות, כי הם יושבים על אותו ישר. אוקיי? אז זה רק אמירה אינטואיטיבית. הנה דוגמה. הנה הוקטור A, והנה הוקטור B. הם בוודאי לא אותו וקטור, יש להם אורכים שונים לגמרי, אבל יש להם אותו כיוון. אז הם נקראים קולינארים. את A יכולתי באותו כסף לצייר על B, או פה, או פה. על אותו ישר, כי הם באותו כיוון. הם נקראים קולינארים. עכשיו שאנחנו מכירים את המושג הזה של כפל וקטור בסקלר, אנחנו יודעים לגלם את זה בצורה, בעזרת המינוחים שהיו לנו. אז וקטורים כאלו, וקטורים קולינאריים, מקיימים שאחד, נגיד B, הוא איזשהו סקלר כפול A. אוקיי? אם יש להם אותו כיוון, אז הם נבדלים רק באורך. אז למשל, בציור הזה, B הוא בערך 2.7A. אוקיי? האלפא הזה, הסקלר, זה האות אלפא. למה אלפא? הרי השתמשנו ב-M עד עכשיו. בואו נקרא לזה M. ורק צריך להדגיש, M שונה מ-0. אם M הוא 0, אז
לכפול את A באפס זה לקבל את וקטור האפס, ולא כבר אין כיוון, ולכן אי אפשר לדבר על קוליניאריות עם וקטור אחר. אז וקטורים קוליניאריים מקיימים את זה, ומי שמקיים את זה נקרא קוליניארי. אחד הוא כפולה בסקלר של השני. הערה חשובה, כשאנחנו כופלים בסקלר, הסקלר הזה יכול להיות כל דבר. כן, הוא לא חייב להיות 2 או 3. בציור הזה הוא 2.7. אולי הוא בעצם אפילו E. נראה לי זה בדיוק E. זה B הוא E פעמים A. תוכלים את E. 2.71 כזה משהו. והוא כמובן יכול להיות שלילי, כל דבר. יכול להיות חצי, יכול להיות רבע. אוקיי, אז זה ההגדרה של וקטורים קוליניאריים. עוד מושג אחד בהקשר של כפל בסקלר. לעתים קרובות, נרצה וקטור באותו כיוון של A, בכיוון של A, אבל עם אורך מאוד מסוים. אבל באורך אחד. איך קראנו לוקטורים באורך אחד? זוכרים? נכון, וקטורי יחידה. אז נכתוב, כלומר, וקטור יחידה בכיוון A. שסימנו A עם גג. אז איך אני מייצר את זה? איך אני... נותנים לי וקטור A, איך אני מייצר וקטור יחידה שהוא בדיוק באורך אחד באותו כיוון? אני צריך לקחת את A, אז הנה הוקטור שאני רוצה לברוא, וקטור יחידה בכיוון A. אני צריך לקחת את A עצמו, זה לא אותו דבר, זה A המקורי וזה וקטור באורך אחד באותו כיוון, ולחלק אותו באורך שלו. אם האורך של A היה 6, אני רוצה לכפול אותו בשישית. אז אני אקבל וקטור באורך 1. אם האורך שלו היה פאי, אני רוצה לקחת 1 חלקי פאי כפול הוקטור הזה. ובאופן כללי, 1 חלקי האורך של A כפול הוקטור הזה. זה סקלר. אז בואו נכתוב. זה וקטור. זה סקלר, הסיפור הזה. זה סקלר. אורך של וקטור הוא סקלר, 1 חלקי זה גם סקלר. אז זה סקלר כפול וקטור. שוב תחשבו דוגמה, אם A הוא באורך 6, אז אם אני עושה, האורך שלו הוא 6, שישית A יהיה באורך 1. אוקיי? אז הדבר הזה, זה, הטענה היא שזה וקטור יחידה, שזה באמת וקטור יחידה. אז בואו נשתכנע שזה באמת וקטור יחידה. למה זה באמת וקטור יחידה? כי מה זה האורך שלו? בואו נראה מה האורך שלו. האורך של הדבר הזה, זה האורך של הדבר הזה. זה סקלר, אז זה פשוט 1 חלקי אורך A, זה הסקלר הזה, כפול האורך של A. שזה 1. אז נכתוב, A הוא באמת... וקטור יחידה, כי אורכו הוא באמת אחד, וכיוונו לא השתנה. כשאני כופל סקלר בווקטור, אני לא משנה את הכיוון. בסדר? זה ברור מה שעשינו פה. אוקיי, אז בקליפ הבא, אנחנו נדבר טיפה על כל מיני תכונות של החיבור והכפל בסקלר, שזה דברים שאתם מכירים מעבר, רק צריך להגיד אותם בקונטקסט של וקטורים, כמו למשל חוק החילוף, חוק הקיבוץ וכן הלאה.